בשבוע הבא נחגוג את ט"ו בשבט, חג האילנות. השנה היא שנת שמיטה, ולכן ברוב בתי הספר לא מקיימים נטיות. אתם יודעים שבשנת שמיטה אסור הרי לעבוד את האדמה על פי ההלכה, אבל יש לכך כל מיני פתרונות יצירתיים, ואנחנו רוצים להציג לכם אחד מהם. בית הספר רביבים בגני תקווה, שם כן שותלים, אבל לא באדמה. קיר ירוק זה בעצם פרויקט שמחבר את הילדים לערכים סביבתיים. בתוך הקיר הירוק יש הרבה מאוד ערכים סביבתיים. גם אנחנו משתמשים בפסולת בתור משאב, גם כל ילד עושה בקבוק אחד וביחד יש קיר שלם. יש הרבה מאוד ערכים נוספים. הוא מבודד את הקיר, הוא מאפשר גידול צמחים לגובה, הוא מאפשר לגדל גינה גם אם אין שטח אדמה. בעצם כאילו לשתול בקיר הירוק. ילדים בעצם לוקחים שתילים כאלה נגיד ושותלים אותם בתוך הבקבוקים שעשינו, שזה נקרא קיר ירוק. הבקבוקים הם מוחזרים ואספנו אותם בבית ספר במשך כמה שבועות כדי שיהיה לנו מספיק בקבוקים לעשות את קיר הירוק. אנחנו בית ספר אקולוגי, חשוב להגיד שאנחנו מחנכים את הילדים לנושא הקיימות. הילדים מפרידים בכיתה פסולת כל הפסקה, יש לנו קומפוסט שהם בונים, הם מפרידים, הם מדשנים, הם מגדלים פה צמחים, הם מפרידים פסולת. עכשיו תעשה בור. ותשים את הפאה. כל 7 שנים יש שנת שביתה שבה לא שותלים על האדמה, כי צריך לתת לאדמה לנוח מכל מה ששתלו עליה. פה עשינו קיר ירוק, שאנחנו בעצם שותלים את הצמחים, אנחנו שמים אדמה ושתילים, ואנחנו פשוט יוצרים קיר של צמחים. בעצם החזון שלי זה שיהיה כזה בכל בית פרטי. אצלי בבית יש כזה, ואנחנו כל יום יוצאים החוצה עם קערה של סלט וקוטפים סלט מהקיר. אני רוצה שכל מי שיש לו אפילו מרפסת בבית, יוכל לשים את זה במרפסת. הנושא הזה מבחינתנו הוא תהליך שלם של 1.5 חודשים של למידה, כשהיום זה יום השיא, וכמובן ההורים שותפים. במקרה הזה בנינו קיר של 700 בקבוקים, שכל ילד עושה בקבוק אחד, וביחד אנחנו יוצרים שינוי גדול. ומה שהכי יפה בפעילות הזאת זה שיתוף הפעולה בין הילדים. הרמות הבוגרות עוזרות לצעירות, אפשר לראות בבוקר פה את הביחד של כל הילדים, וזה הערך הכי מקסים שיש פה מהפעילות הזאת. זהו, הפרח שלך מוכן.